שלום, שמי עדן שמן, בת 17 וחצי מרמת גן. רוקדת מגיל קטן, רוקדת את כל הסגנונות. מודרני, בלט, ג'אז, היפ-הופ. מתמקדת בעיקר בהיפ-הופ, זה חלק מהחיים שלי. אוהבת כלבים, אוהבת לאכול מלא. שוקולד, מכורה לשוקולד. חולה על כלבים. מוטו שלי בחיים זה לא לפחד מהפחד. אוהבת לבלות, לצאת, לרקוד, לטוס לחול. אוהבת את מכבי תל אביב מגיל קטן, וזהו, נתראה מזרח.